אז uh, ברוכים הבאים לפודקאסט השבועי שלנו, שמסכם את פרקי השבוע בסדרה פול ספיד. היום איתי uh, אייל בימרו, הלוא הוא יונתן רוזובסקי, ומיכאלי גבעתי, שמגלם את הדמות של גיא רווה. היפה. מה, <laughs> הדמות היפה. <laughs> תשמע, אתה יודע כמה אנשים עכשיו בבית, ואני חושב שבמיוחד בנות, צועקות עכשיו בוז כשהן רואות אותך. כועסים, כועסים. <laughs> אנשים כועסים. <laughs> אני חייב <laughs> להגיד שגם אני, כשקראתי את התסריטים, אמרתי, <laughs> מה? אתגר לא פשוט כן. לשחקן. לגמרי, אבל יש פה נקודה שהיא גדולה מזה. אתה יודע, כשחקנים uh, מעטות ההזדמנויות שאתה מקבל תפקיד שבאמת יכול להעביר איזשהו מסר או איזשהו איזו נקודה שהיא קורית בחברה, בוא, בוא לא נעצום עיניים, כאילו, אלימות uh, נגד uh, נשים או בכלל התעללות כזו או אחרת קורית בכל טווחי הגילאים. כן, ופה אנחנו מדברים על זוגיות על רעילה, זוגיות, אבל היא קציבית. גם מאוד מאוד מזיקה. מאוד מזיקה, וזה היה, זו זכות בעיניי, שהיא קסום. כן. אם זה, כנראה שהצלחתי, אם הצליחו לצלחת את זה. כנראה שכשחקן אתה עושה שם כן. עבודה באמת נהדרת. תכף אני אפילו אתן לך נקודה למחשבה שמגבה את זה בוודאות. <laughs> את העובדה שעשית עבודה מצוינת בסדרה, תכף <laughs> אני אספר לך, זה סוד ששמעתי מאחורי הקלעים. יונתן מגלם את הדמות של אייל באמרו, והיה לך תפקיד מאוד חשוב בסדרה מצידי. בגלל שזו סדרה שמדברת על תעלומה מאוד קשה. של תאונה שקרתה, היא אפילו לא תאונה, היא חבלה בזדון. ויש שם תחרויות, וחבר'ה. היינו צריכים מישהו שמביא פאן, וכיף, ובכל סיטואציה גם רוצה את המצחיק, וכשאתה הגעת לאודישן, ידעתי תכף ומייד שזה אתה. איזה כיף לי, איזה כיף לי. אז קודם כל חשוב לי להגיד שזה, אתה יודע, תמיד זה נשמע, התפקיד של הפאן והכיף, הכי קל. אומרים, הוא בא, הוא עושה קצת צחוקים, הכי קשה שיכול להיות. המעמסה של להיות המצחיקן, של להיות הפאנ על הסט, של להיות זה שעושה את כל הצחוקים לאורך כל העלילה, היא לא קלה. ואני זוכר כמה אני ואתה עבדנו על טיימינג קומי, על להפציץ את זה, אז שכל דבר יעבוד, שהרפליקות יעברו טוב, שיהיה מצחיק באמת. ו... וממש באמצע התהליך, אני ממש זוכר שהרגשתי שאני כבר מתחיל לעשות את זה על הסט, נגמרת סצנה ואני עולה ומתחיל להצחיק ול... ולהיות אייל לגמרי, לגמרי, לגמרי. ואני... באמת, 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 אני חושב שהדמות שלי היה לי אחת הדמויות הכי חשובות שבמהלך החיי הרע. שזה קטע, כי, כי בעצם יושבים מולי עכשיו בפודקאסט הזה שני אנשים שמייצגים שני ניגודים בסדרה. לגמרי. אחד האיש, אחד <laughs> האנשים ש, <laughs> שהקהל יותר אוהב לשנוא, ואחד האנשים <laughs> שאנשים <laughs> יותר <laughs> אוהבים <laughs> לאהוב <laughs> בסדרה, וזה, מה, מה יותר כיף לגלם, את הדמות של הנבל או את הדמות של הטוב? אני לא חושב שהוא נבל, אני חושב שלכל אחד יש את המינים שלו, שגעון ילדות, <laughs> אולי נפגע באגו, יכול להיות מיליון סיפורים. אוקיי. Okay. אבל אני חושב שבסוף, כאילו, מה שיותר שווה בעיניי זה מה אתה בא להעביר, ואני חושב ששנינו שתי קווים נפרדים שבאים לשרת בסדרה. הוא את הפן הקומי וההומוריסטי שמחבר בין כל מה שקורה בין כל הקווי העלילה, ואני בא לאפיין איזשהו קו מסוים. <laughs> עכשיו, ככל שאנחנו נהיה ניגודים, ככה שנינו נהיה יותר טובים. Mm -hmm. וזה משהו שאפשר לראות. ככל שיותר אותי יותר, יותר, יותר יש אותו יותר אוהבו. כן. אני חייב לשאול אתכם, ברמת התעלומה הזאת של האופנוע הירוק ומי רוכב עליו, או רוכבת עליו, ומי היה לו אינטרס לפגוע ברוכב או ברוכבת, כולם חשודים בשלב הזה. לכל אחד יש מניע, ללוקה יש מניע, לג'ובני יש מניע, לשאדו יש מניע, למאור יש מניע, למייקי יש מניע... לא. אתה. אתה. אני יודע את התשובה, אני משחק אותה כאילו, אבל אתה... האם יש לך מניע? כי אתה לכאורה אחד שיכול לעשות אה, דברים מהסוג הזה. אה, לא באמת אפשר להגיד. אם יש לי מניע או לי מניע, אני מניח שתופתעו לגלות. כן. ולא אמרנו שיכול להיות שאתה בכלל זה שנפגע. יכול להיות, בגלל זה תופתעו לגלות. אני... אתה יודע, הרבה <laughs> אנשים שואלים אותי לאחרונה, וזה מפתיע, לא חשבתי על זה, אבל שואלים אותי אם יכול להיות שזה בכלל אתה. אייל, שכאילו מסתדר עם כולם, והוא הכי חמוד ומצחיק וזה וזה, הוא יהיה ההפתעה הכי גדולה, זה הטוויסט הגדול בעלילה. <מח> הוא הפוגע. <מח> <מח> אז אני יכול להגיד שבאמת אייל הוא מפתיע המפתיעים לאורך כל הדרך. אני לא אגיד בדיוק במה, אני לא אגיד איפה, אבל אייל לא פראייר, ויודע בדיוק איפה הוא נמצא, ומה קורה סביבו, הוא מאוד מאוד נבון. <מח> את, אתם, אתם, אתם... אחרי הפרק האחרון, אתם תשאלו את עצמכם, האם מה שאמרנו כאן בפודקאסט היה רמז בשבילכם, או שניסינו לעשות לכם תעלול ולהטעות אתכם. אבל כולם חשודים, וזה באמת חשוב להגיד. לגמרי. וזה משהו שגם מאוד מאוד קשה לראות אותו, ואני יודע שהפרקים הראשונים היו לא פשוטים לחלק מהצופים שלנו, וגם כתבו לי, אנשים אמרו לי, תאונה, וככה נפתחת סדרה, וזה רגע שהוא, שהוא עושה צמרמורת. <ע> <ע> לראות את האיש הפצוע שם, או האישה הפצועה שם, ואתה אומר, אבל... אבל... מעבר לזה יש המון כיף והמון פאן באקדמיה הזאת, והמון רכיבה של אופנועים. אה, רוכבים על אופנועים ביום-יום שלכם, נכון? כן, שניכם. אה, אה, כן, נכון. שני זה הכלי המרכזי שלי. כמה קשה ביטל. היה לכם שלא נתתי לכם לרכוב בסדרה. זה היה עינוי <laughs> יום ביומו. <laughs> <laughs> אפילו לא להזיז אותו, כאילו, להוריד אותו מהג'ק, להזיז אותו רגע אחורה, גם את זה לא נתת. <laughs> זה לא, לא, קצת, קצת נתנו, אבל, אבל זה חשוב להגיד שיש לנו פעלולנים סופר מקצוענים, נכון. וגם, <laughs> וגם חשוב לשמור על השחקנים, חלילה שמישהו יקרא לו משהו, ואז איך אנחנו נצלם. נכון, <laughs> וגם על הכלי עצמו. כן. כאילו, בסוף זה ציוד שלא של, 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 מוזכר של ההפקה, או כזה, שאנחנו צריכים להחזיר אותו, צריכים לשמור עליו. בתור אחד שנורא נורא רצה לנסוע, אז אני יכול להגיד לכם שברגע שראיתי את הפעלולנים, ויתרתי על זה. כן. אמרתי, אוקיי, זה אני כבר לא, אני כנראה לא, תודה רבה לכולם. בואו נדבר קצת על היחס הזה, המיוחד הזה, בין שחקן לפעלולן שלו. לכל אחד מכם היה שחקן שהמבנה גוף שלו היה דומה, שבעצם גילם ועשה את הפעלולים בשבילכם. נכון, שלי היה הכי טוב, לא יודע. לא, לא על משהו, תראו את הביצועים. בסוף, אתה בטח יודע, ראית, ראית מה זה. אני נורא התחברתי לשלי, היה לי נורא חשוב כל מה פעם שהוא רכב, הייתי בא <laughs> ואומר לו, לא תהיה, תרים את הראש, ת, תרגיש, ת, <laughs> כן. תייצג אותי. <laughs> <laughs> מין <laughs> כזה, <laughs> כזה <laughs> דבר. אבל זה באמת היה נורא כיף, פתאום יש עוד מישהו שעובד איתך על אותו דבר בדיוק. ומדברים, ואומרים, איך אתה רוצה שזה ייראה, ומה אתה רוצה זה, ומה חשוב לך, ומה... וזה היה... אני ממש נהנתי מכל <laughs> הדבר הזה. נגלה לצופים סוד, שבעצם את הבנות בסדרה גילמו רוכבות אמיתיות, כמובן, ופעם אחת לא הסתדר, זאת אומרת, אחת הפעלולניות לא הייתה זמינה, וכדי שיתאים למידות הגוף... של מיקה, שמגלים אותו טענייה פדרמן והיא קטנטנה, הבאנו ילד, ילד רוכב מקצועי כמובן, בן 14, שהוא היה גם קצת יותר גבוה ממיקה, אבל, <laughs> אבל זה בסדר, זה, היה, זה נשאר ברמת האמינות. <laughs> אני רוצה לדבר איתכם קצת על הנושא הזה של מרוצי השטן. אמנם אתם לא חלק מהמרוצים האלה, אבל זה משהו שמדבר, זה גם מחשיד נורא את שאדו בסיפור הזה, אנחנו חושדים עכשיו בשאדו ויכול מאוד להיות שהוא זה שעומד מאחורי התאונה. ما, מה, מה קורה שם? זאת אומרת, אתם, אתם יודעים? אני חושב שגיא מאוד, אה, לצד כל התעלומה הזאת שקורית, הוא, הוא מאוד חדור מטרה. יש לו מטרה, והמטרה היא לנצח. כל הדבר שקורה מסביב, לא רלוונטי. לא, רלוונטי במידה מסוימת, אבל גם מרוצי השטן כשקוראים, מי חושד, לא חושד. זה לא יזיז אותו מהמטרה שיש לו בעיניים, וזה דבר שאני מאוד מעריך אצלו, אגב, לשים לעצמך מטרה וללכת <laughs> בזה, לא משנה מה. כן, והמטרות שלך עוד איכשהו הן מוגשמות בסדרה. אתה מתלבט, uh, מתבלט כמי שנועל את החבורה, ואנחנו רואים את האופנוע צהוב פעם אחר פעם, נסיים אחרון את המרוצים. זהו, <laughs> שם באמת אייל הוא... הוא... בעיניי יוצא, יוצא שם הדבר שבאמת אייל הוא מאוד מאוד מושקע באופנועים, וזה משהו שהוא נורא נורא אוהב, וזה פשן אדיר אצלו. אבל... כבן אדם, ברוח שלו ובפנים שלו, מה שחשוב לו זה הקבוצה, ומה שחשוב לו זה האנשים בקבוצה, והקשרים בין האנשים בקבוצה, וזה מה שהוא חי. הוא, בניגוד לגיא, באמת לא חי את הניצחון. הוא חי את, ה... את כל הדבר, הוא נהנה מהאנשים, הוא הולך סביבם, הוא חי סביבם, הוא... ושם זה בא לידי ביטוי. ואולי העדות הכי טובה האלה. לזה, זה, זה שאפילו לאופנוע שלך יש שם, קוראים לו מוטי. מוטי. ואתה מפזר עליו נכון, ו... מאוד, מוטי, שאני התחברתי אליו בפחות. הבטחתי לך רמז, יש לי סיפור על כל אחד מכם. רמז לכך שאתה באמת עשית את התפקיד שלך מצוין. אוקיי, okay, אוקיי. Okay. דיברתי עם נאיה פדרמן, שגילמה את מיקה, בת הזוג שלך. כן. Okay. והיא אמרה לי, כששיחקנו, הצלחתי לשכוח שזה מיכאלי, <laughs> ולפחד. <laughs> בגלל זה היא לא עונה לי יותר. לא, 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 היא אוהבת אותך, בתור אדם היא אוהבת אותך גם, אבל בתור הדמות הפחדת אותה. והסיפור עליך הוא שיש לך קשר לקים אור אזולאי, שלא הרבה מהצופים שלנו נולדו כשכנראה זה קרה, אבל מסתבר שהנשיקה הטלוויזיונית הראשונה של קים אור אזולאי, הייתה בסדרה שקוראים לה אילת? לגמרי. היא <אז> איתך, <אז> נכון. <אז> ואני אספר את הסוד הגדול, שזה גם הנשיקה הראשונה שלי הטלוויזיונית. <אז> ושאני זוכר את זה ברמות, וזה היה מביך ומצחיק. <laughs> ובאמת, קים, אני אתן לה רגע את השנייה של הכבוד שמגיע לה, שהיא פשוט מדהימה. בכל פרויקט שעשיתי איתה היה כיף ומצחיק, וצלחנו רגעי משבר ביחד, ואני באמת, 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 באמת אומר לה את התודה הכי גדולה. על החלק שלה בתוך הצמד הזה. חבר'ה, אנחנו מסיימים תמיד את הפודקאסטים ככה במשחק הסוסטות קטן, אז אני אגיד מילה וכל אחד יגיד, נתחיל עם מיכאלי ונעבור כמובן אליך. Yeah. Uh, המילה הראשונה היא זוגיות. ביטחון. <ביטחון> כיף. יש לך זוגיות עכשיו? לא. No. יש לך זוגיות עכשיו? כן. אוקיי, אווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו עם נועה הלפרין. אה, אוקיי, אוקיי, סקופ, לא ידעתי. לא ידעתי. קיבלת. קיבלת. אני לא קורא רציניות וזה, אני מגלה. אוקיי, כל אחד בנפרד עכשיו. אייל. כן. זו המילה, אסוציאציה שלך על אייל, על הדמות של אייל. אבא. אבא. לאבא שלי קוראים אייל. אה, לא ידעתי שקראתי לך אייל ולאבא שלך קוראים אייל. גיא? אני צריך להגיד אסוציאציה על זה או? על גיא. ילדות. ילדות. כן, נראה לי שזה כזה, זה משהו שמאפיין שאתה ילד עם המון המון אמוציות, רגשות, אתה עושה טעויות, לא עושה טעויות. קצת גיא. איטליה. חופש. פיצה. אהבה. כיף, עוד פעם. משחק, אני חושב. כן. אתה מושקע בתחום הזה, אה? אתה... זהו, אתה מאוד מאוד אוהב, אתה שחקן מאוד מאוד טוטאלי. שניכם שחקנים מעולים ונהדרים, והיה לי כיף לשתף איתכם פעולה. זה לא אומר שום דבר לגבי הדמויות שלכם. את חלקם אני אוהב יותר, את חלקכם אני אוהב פחות, בתור דמויות. לא אמרתי, לא אמרתי. בסדר, הכל טוב. הצופים יחליטו כל אחד מה שיחליט. נזמין אתכם כמובן לצפות בכל פרקי השבוע, ובכלל, בכל הפרקים ששודרו עד עכשיו, בהוט ויודי יאנג, ובטיניק, אתם מוזמנים לראות פרקים, רמזים בפרקים שיכולים אולי לטעת ככה בראש שלכם איזה כיוון לגבי התעלומה. אז תצפו. חוץ מזה, נגיד תודה, ונתראה שוב בפרק הבא, שיהיה הפרק האחרון שיסכם את פתרון התעלומה ואת העונה כולה. יס, איזה כיף.